היי, הפרק של היום הוא קצת אחר, ובו דיברתי עם לקוחה יקרה שלי, שעשתה את המסע לזימון זוגיות ואהבה מדויקת, ועכשיו, מהמקום שלה ביחד, היא משתפת בתובנות על מה שהיא עברה בדרך, ועל איך היא חווה היום את הזוגיות החדשה והמרגשת שלה. זוגיות שבמילים שלה היא מתארת אותה ככל מה שרציתי שיקרה, קרה. אני מאמינה שיש המון מה ללמוד מהניסיון של אחרים, וספציפית מהשיתופים שלה. ממש ממש פנינים. אז בלי הקדמות מיותרות, בואי נתחיל. קודם כל אני רוצה להגיד שאני סופר מתרגשת, ותודה רבה שככה הסכמת לשתף. אני מאמינה שזה, כמה שאני אומרת את הדברים, לפעמים דווקא מישהו אחר שאומר, כאילו מבינים שזה... זה אפשרי. כן, תקשיבי, מבינים שזה אפשרי. גם אני לא האמנתי. כי אמרתי, אוקיי, טוב, אני נותנת לזה סיכוי, ושמעתי שהדברים כן מסתדרים, וכן הולכים, וכן זימון מציאות, ולא האמנתי עד הסוף שזה באמת יקרה בתוך תוכי. עשיתי כאילו את כל התהליך עם עצמי בשבילי, אבל לא ממש האמנתי שהדמות שרציתי שתגיע, תגיע, וזה הרבה מעבר למה שרציתי גם. זה לא יאומן, זה כאילו כל מה שכתבתי, וזה היה מבחינתי דמיוני לחלוטין, כל מה שרציתי שיהיה, וכאילו מבחינתי זה היה באמת דמות מסיפור מהרומן הרומנטי, והוא כזה, הוא כזה. איזה כיף. זהו, אני תמיד אומרת שבסופו של דבר כשאנחנו מדייקות, אנחנו מקבלות אפילו יותר מהחלום הטוב, דברים שלא חשבנו שאנחנו רוצות או צריכות ומגיעים. זה באמת מדהים, וגם אותם דברים שרציתי שיקרו, הם באמת קורים. כן, אני אומרת, וואו, זה עובד, זה מתקיים. הדגש הזה שאת אמרת באמת שלא חייבים להאמין, לא בהכרח האמנתי ועדיין קיבלתי, אני חושבת שזה גם איזשהו משהו כזה שהוא game changer להרבה אנשים, כי את חושבת שאני חייב להאמין, אני חייב להיות כאילו, לא חייבים להאמין בשביל שזה יעבוד. אני חשבתי שכן. אני חושבת שכן, האמונה כן צריכה להיות שם בשביל שזה יקרה, אבל הנה זה קרה, זה קרה בתקופה כזאת שכאילו לא צפויה לחלוטין. אנחנו מדברים על מלחמה ואנחנו מדברים איך הדבר הזה יתפתח בצורה כל כך מהירה, וזה באמת, אנחנו שנינו מרגישים את אותו הדבר, זה כאילו משהו שאנחנו מכירים. זהו, זה מסוג הדברים שכאילו אני אומרת, זה מסוג הדברים שאני אומרת שזה מלמד אותנו בעצם כמה אנחנו עוצמתיות בכלל ביצירת מציאות, כמה המחשבה והכוונה והעבודה שלנו באמת משנה לא רק באהבה, בכל תחום. נכון, כן, תקשיבי, אני לא יודעת להגיד היום בצורה סדורה מה היה, כאילו אני יודעת מה התהליך שעברתי, אני יודעת שקודם הסתכלנו פנימה וטיפלנו בחסמים, אז אני אומרת אם לא הייתי עובדת על זה, אז סביר להניח שלא היה מתפתח פה איזשהו קשר. אז ברור לי שאי אפשר לשים את האצבע, אני חושבת שזה גם תמיד יהיה עם איזשהו קטע של קצת קסום, וטוב שזה ככה, על הדעת איך הדברים בדיוק נפלו למקום, זה לא אפשרי וגם לא צריך, אבל אני כן אשמח אם תוכלי לשתף קצת איפה התחלת את המסע הזה. אוקיי, אני באתי בעצם, חיפשתי זוגיות, רציתי משהו שיהיה לי טוב בו, אבל רציתי וגם פחדתי מיצירה של זוגיות אמיתית. אבל אמרתי שאני מרגישה שאני צריכה לעבוד על זה. אני צריכה לעבוד על זה מבפנים, ובאמת הקורס של Into You, נכון? הוא זה שהכניס אותי לתוך העניינים, אבל רציתי משהו אישי, רציתי ליווי שממש יטפל בכל מה שמפריע לי, והבנתי שיש דברים שחוסמים אותי ושאני צריכה לטפל בהם, ואז עברנו בעצם לשיחות אחד על אחד, ובאמת התחלנו לדבר ולטפל בחסמים. ידעתי שיש דברים שהם מפריעים לי, שאני לא יודעת גם איך להתנהל מולם, כמו היכרות עם הילדים, היכרות עם המשפחה, כאילו כל מיני דברים גדולים כאלה, איך מבחינה כלכלית מסתדרים ביחד. אז אלה הדברים שבעצם בהתחלה דיברנו עליהם וסידרנו אותם, והכנסנו אותם לתוך החזון הזוגי, אבל אז העמקנו פנימה יותר. ומתוך הסיפור שבניתי סביב הנושא של כל החסמים, עלו דברים נוספים, כמו הנושא של החמימות והפתיחות והאותנטיות, ואלה דברים שאני לקחתי אותם איתי למסע, ממש חקרתי את עצמי, ביררתי, יישמתי את כל מה
כאילו למשל נושא של פתיחות, לקחתי להכיר יותר, להרחיב את מעגל האנשים והחברים שלי. כל דבר היה פרויקט, כל דבר היה מבחינתי אתגר שאוקיי, אני הולכת ועושה את זה, קודם כל למעני. הרבה פעמים זה אנשים שאני מדברת איתם אומרות אני מחכה עד שהוא יגיע בשביל. אני חושבת שזה אחד הסוויצ'ים הכי גדולים בחשיבה, של אם אנחנו מחכים אז אנחנו בעצם מנציחים את החיקיון ולא מקדמים מה שאנחנו רוצים שיקרה. כן, אני חושבת שבאמת העבודה היא קודם כל מבפנים, זאת אומרת, הנה יש פה הוכחה שזה באמת, אני חושבת שלהיות תלוי במישהו אחר ושהוא יביא את כל הדברים מבחוץ זה לא נכון. עצם זה שעבדתי על עצמי, כאילו הייתה פה איזושהי הכנה שכשיגיע הבחור יהיה פה משהו מוכן לעבודת המשך. מה שאת אומרת, יש את הנקודות האלה ועכשיו יש עבודת המשך יחד איתו. אז אני קודם כל מאוד מאוד נהניתי מכל התהליך ובאמת הייתי במסע מדהים עם עצמי, עם חברים, ואז כשהרגשתי שאני מוכנה, רק אז באמת אמרתי שאני הולכת להתנסות באתרי היכרויות. פשוט שחררתי את כל המקום הזה של להתעסק בכל הזימון זוגיות שהיה לי טוב בו, אבל הרגשתי שזה too much. נכנסתי לאתר, אני חושבת שהוא היה הבחור השני שנוצר איתו קשר, וזהו. איזה כיף לשמוע את ההתרגשות, זה באמת כל כך ממלא. לא, זה פשוט אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר איך אנחנו מדברים על 12 ימים, ואנחנו שנינו, כאילו אנחנו שנים ביחד, כאילו זה באמת משהו בלתי נתפס, העניין הזה. זה באמת כאילו אנחנו מכירים, ואנחנו משתמש בשפה שלי, ובמילים שאני רוצה לשמוע, בדברים שרציתי שיקרו, ביוזמות, נטול אגו לחלוטין, שזה כל היופי. כאילו כל מה שרציתי שיקרה, קרה. יש משהו שככה את יכולה להגיד עכשיו שהיה הפתעה בדרך, בתהליך? אני חושבת שהכל היה עבורי חדש, בגלל זה התעסקתי עם זה, וחקרתי. אני חושבת שבעיקר מה שהיה חזק זה שינוי האמונות. באתי עם איזושהי אמונה שאני הלכתי איתה, ומבחינתי לא נראתה לי מגבילה, אבל ופתאום כשנתת את הזווית האחרת, או את החשיבה האחרת, אז אמרתי, וואלה, כאילו, והסוויצ'ים היו לי נורא מהירים וטובים, זאת אומרת, והלכתי איתם, זה נטמע בי בצורה מהירה מאוד, והלכתי עם חשיבה אחרת, וזזו דברים, אני מרגישה שממש זזו אצלי דברים, כאילו, ואמרתי, וואלה, למה אני חושבת ככה? כל הזמן הלכתי בתחושה של אולי הוא לא ירצה אותי, ואז את אמרת לי, אבל למה שהוא לא ירצה אותך? אם טוב לו, למה שהוא לא ירצה להישאר? כאילו אמרת, וואלה, זה נכון, מה הקטע? למה שלא יהיה פה טוב? ואם לא, אז הוא לא מתאים. הדברים האלה שקידמו אותי כל פעם, אני חושבת שבעיקר מה שהשפיע עליי זה המשפטים האלה, התובנות, או אם משהו שהתאכזבתי ממנו, אז חיזקת ואמרת, אז יש מישהו מדויק יותר שמחכה. אז זה גם משהו מעודד וזה גם משהו שהוא נכון. מעניין אותי ככה אם בראייה לאחור, אם היית עכשיו פוגשת מישהי שהיא עכשיו בכזאת אכזבה, מה היית אומרת לה? אולי זה אפילו את אותם משפטים שאני אמרתי, אבל אולי כאילו יש משהו כזה. כן, אני חושבת שזה באמת המשפטים הכי נכונים, כאילו הייתי מצטטת אותה. זה נכון, זה לא רואים את זה באותו רגע. לא רואים שאני נאחזתי, רציתי מאוד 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 את הקשר הזה, ואני חושבת, את ידעת שזה לא מתאים. זאת אומרת, ההרגשה שנתת לי, את ידעת שהוא לא מתאים עבורי, ואני נאחזתי, לא, הוא זה, ואת ידעת שזה לא. אני הרגשתי שאת ידעת שזה לא, נתת לי את להבין, אבל אני לא רציתי להאמין שזה לא. וכשאני הרגשתי שזה לא, אז זה היה אכזבה, זה היה מאכזב, שהנה חשבתי שזה כן וזה בעצם לא. אבל כן ניחמתי את עצמי במשפט שאמר, זה אולי מדויק, מחכה לך משהו יותר טוב, וזה באמת נכון. אני חושבת שזה המשפט. זה המשפט שהייתי לוקחת או נותנת ואומרת, אם זה לא זה, אז זה לא. וגם כתבת שם שזה בעצם איזושהי הכנה באמת לזוגיות שאמורה לבוא. וזה באמת נכון. כאילו זה באמת הייתה סוג של הכנה. באיזה אופן?
זה מאמן כאילו להסתכל מה אני חשוב לי שיהיה לי בתוך הזוגיות. זה חידד לי עוד ועוד מקומות שאני רוצה שיהיו יותר בתוך הזוגיות. מתוך מה שלא אנחנו מבינים מה כן. כן, בדיוק. אני מאמינה שיש איזושהי נקודה מסוימת שבה אנחנו מרגישים לא מוכנים בהכרח לקשר, אבל מוכנים לעשות עבודה. ככה, מה נגיד, אם יש מישהי עכשיו מתלבטת, זה הזמן הנכון בשבילי, זה לא הזמן הנכון בשבילי, מה לדעתך האיתות או המקום הזה שהיא יכולה להגיד, אוקיי, עכשיו זה הזמן הנכון, או לא, עדיף שאני עוד קצת אחכה, אולי... אני חושבת שזאת אינטואיציה. אני חושבת שזה באמת הרגשה פנימית. להרגיש של אוקיי, זה הזמן, וזה מה שנכון. זה התחושה שלי הייתה, שזה הזמן לצאת לדרך ובאמת ליישם את כל מה שלמדתי. אני חושבת זה לא היה אפשרי אם לא הייתי עושה את העבודה הפנימית הזאת יחד איתך. זה must. זה כאילו משהו שחייב לעשות עבודה פנימית בשביל להבין יותר לעומק את הדברים ואז לצאת החוצה. אני חושבת שזה יותר נכון, כי זה לא, אם הייתי באה עם כל הקוצים שלי ומכירה כרגע את הגבר שהוא בעיניי מדהים, אז יכול להיות שזה לא היה מסתדר, כי הקוצים לא מתאימים פה. והכל כרגע אחרי שטיפלתי בהכל, יכול להיות שיהיו עוד דברים שיעלו, כן? אבל הכל באמת מדהים. אין מה להתעסק בדרמות, הכל באמת נעים, זורם, בדיוק כמו שרציתי שיהיה. אנחנו באים עם איזושהי אמונה שכאילו כשיש דרמה זה כאילו, או זה טוב, או כאילו דרמה משרתת, נגיד אני כזה אישית עבדתי מול האמונה של דרמה זה מעניין, וכשאין דרמה זה בעייתי, ואתה פתאום מבין שלא, אתה יכול ליצור אמונה אחרת לגמרי סביב המקום הזה של דרמה ועניין ושקט ושלווה והתאמה. כן, אני הלכתי עם האמונה הזאת, שצריך אתגרים. כשזה מאתגר, אז זה טוב, זה ממש לא. כן, אז זה גם הייתה חלק מהאמונה שבאמת החלטנו אותה, וראיתי שזה באמת הרבה יותר נעים, כאילו זה הרבה יותר מדויק להיות במקום הזה. השקט, הנינוח, הזורם, גם לתת לצד השני להוביל. אני זוכרת שהתעסקתי המון עם הנושא של ההובלה והשליטה, שהדברים יעשו על פי מה שאני רוצה, ואני לא נמצאת במקום הזה היום. אני ממש לא נמצאת. זה מוכיח את עצמו. זה ממש כאילו ממש, אני לא צריכה את זה, אני נותנת לו להוביל, אני שחררתי את המקום של השליטה, לא לגמרי, אבל כאילו לא צריכה להתאמץ שזה יקרה בדרך שלי, זה פשוט קורה, שנינו מרגישים את אותו הדבר. זה באמת אושר. אתמול אני אמרתי לו שאני פשוט מרגישה מאושרת, אני באמת טוב לי, כאילו אני זוכרת שהתעסקנו עם האם לשים את הדברים על השולחן כבר בהתחלה ולהגיד לאיזה כיוון אני רוצה, אני לא צריכה לעשות את זה, הוא בא מוכן, הוא כבר מדבר איתי על חתונה, כאילו לא צריך לעשות שום שיחות יחסנו לאן, הכל ברור, הוא עונה על הצרכים שלי. רציתי ביטחון, ודאות, רציתי שתהיה יציבות, וזה מה שקיבלתי. אני חושבת שגם כאילו בתהליך הזה ממש, הייתי אומרת, הרבה פעמים נדמה לנו שהצרכים שלנו הם, או שהם לגיטימיים, אבל מה הסיכוי שמי שאני רוצה ייתן לי את זה, או הצורך שלי בכלל לא כזה לגיטימי, כאילו יש איזשהו מקום כזה של, ולהגיד, אוקיי, זה הצרכים שלי, זה הרצונות שלי, זה לגיטימי, מגיע לי. נכון, גם על זה עבדנו. כן, לא, אני באמת חושבת שההתמסרות לתהליך הניבה פירות. אני אומרת בכנות, אני לא כל כך הבנתי את התהליך לאורך הדרך. באתי עם עצמי, הבאתי את מה שאני מרגישה, ומתוך זה נבנה משהו. סביר להניח שאת ידעת להוביל את זה, עצם העובדה הובלת את זה. ידעת בדיוק מה לתת לי באותו רגע, ולאן להוביל אותי בשלב הבא. אני לא כל כך, כאילו, אם היום אני מסתכלת ומנסה לבנות איזשהו רצף, זה לא מסתדר לי. ואני אחת שאני מאוד לוגית, אני מאוד צריכה את הסדר הזה, עכשיו זה 1, 2, 3, ודווקא זרמתי עם המקום הזה, כאילו היה משהו ללכת במקום לא בטוח, לא ברור לאן אני הולכת, וזו גם למידה, זה גם לשחרר, זה גם לתת למישהו אחר להוביל ולסמוך, שזה השיעור הכי גדול אני חושבת, מבחינתי.
כן, אני תמיד אומרת שהליווי הוא כאילו סוג של כזה, כמו מעבדה שמחכה הרבה תנאים שאחר כך ייווצרו בזוגיות. נוצר קשר אישי וצריך לסמוך על הבן אדם השני, וכל מיני דברים שהם לפעמים לא טריוויאליים לנו בכלל. נכון, נכון, כן. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד לך המון המון תודה, אם יש עוד איזשהו משהו שככה בא לך לשתף או לחלוק, או טיפ למי שתקשיב ומקשיבה לדברים האלה, אז... לא, אני חושבת שאני אסכם ואני אגיד שבאמת צריכה להיות עבודה פנימית, קודם כל, עבודה מבפנים, ללא תלות באדם שעומד, שמכיר או מכירים, אפילו זה יכול להיות תוך כדי לדעתי זוגיות, וקודם כל לעמוד בפני עצמך, תהי חזקה קודם כל, תהי בטוחה, ראויה, באמת האמונות שיובילו, אולי צריך חלק מהם לשנות, אולי צריך לחזק, ואז באמת ההוכחה היא זה עובד בשטח, שבסוף מגיע הבן אדם שהוא באמת מתאים, כל המידות, שגם הוא אומר, עוד כמו כפפה ליד. תודה רבה. אוקיי, אני ממש מקווה שאהבת והתחברת לפרק, וכמובן אם את מרגישה שזה הזמן לקחת את הנושא של זימון אהבה מדויקת צעד ענק קדימה, ולקבל את כל הכלים שיאפשרו לך ליצור בחיים שלך את הזוגיות שאת באמת רוצה וחולמת עליה, אז אני רוצה לוודא שאת יודעת שאת העבודה הזאת של זימון אהבה זוגית מדויקת אני עושה באופן יומיומי עם הלקוחות שלי בתוכנית הליווי לאהבה. בליווי האישי את הולכת לקבל את כל הידע הפרקטי, התודעתי והאנרגטי שדרוש לך על מנת להפוך להיות האישה שמגשימה זוגיות אוהבת והדדית, עם מחויבות וכל שאר הדברים הטובים האלה שמגיעים עם קשר מדויק. רוצה עוד פרטים על התוכנית? פשוט לחצי על הלינק שמחכה לך ממש כאן בטקסט של הפרק ונמשיך משם.